מאפיית האחים היא מקום נפלא בגדרה. אני חיה פה כבר 20 שנה, ואני חושבת שמשהו כמו 20 שנה אני קונה פה. גם סבר פנים נעים, יש פה מבחר משלם, ואני תמיד מספרת לאנשים שחיים מחוץ לגדרה, איזה מאפייה נהדרת יש לנו כאן, עם כל המבחר והשפע והאיכות, וגם במחירים שפויים. אז ממליצה מאוד מאוד.